בבקשה, מה שמך או שם המשפחה שלך? אלי גור. בן כמה? עד כאן אלי גור? בן 22. מה שלך? מה צבא הישראלי? סגן. איזה חיל? חיל אוויר. מהו דגם המטוס שלך בשעה שנפל המטוס? שם המספר המטוסים שהיו בלהקה שלך בעת ההתקפה לכוחות המצריים. כמה מספר המטוסים? שניים. מהי מטרת הלהקה שלכם? סיור. תספר לנו בבקשה, כיצד נפל המטוס שלך ונפגע? אנחנו היינו בפנייה לתוך הים. מספר אחד קדימה, אני הייתי מספר 2. ונראה לי שפגע לי טיל אוויר של מטוסים. האם המטוס שלך נפל והתרסק? כן, נפל והתרסק. האם המטוס השני שהיה בלהקה גם התרסק ונפל? אני לא ראיתי, אני יודע שאני נפלתי בטוח מהטיל. על איזה מקום הייתם טסים? מעל איזה מקום? היינו מעל הים. מעל הים באיזה מקום? בדיוק ליד התעלה שמעל הים. כמה שנים שירת בצבא הישראלי כקצין בחיל האוויר? שנה וחצי. האם השתתפת במהלך השנה וחצי במעשי התקפה על מטרות ערביות? הן בשטח המצרי או בשטח הסורי או על קו הגבול הלבנוני? לא הספקתי, זו פעם ראשונה שיצאתי לסיור. אתה יודע למשל כי חברי הנשק שלך בחיל האוויר תמיד הם מפסיסים מטרות אזרחיות, למשל הם הפסיסו בית הספר בחרי אל-בכר באזור הדלתא של מצרים. מהי הרגשתך בעת שאתה מקבל ידיעות כאלה? לא טוב. הלא היית נלהב להשתתף במעשים כאלה מסוג ההתקפה על בית הספר של בחר בכר? זאת פקודה, אתה מקבל פקודה, אתה צריך לבצע. זה מוצא חן בעיניך? זה לא כל כך מוצא חן. מהי הרגשתך בשביל המצרי? היית אתה? היום בסדר. מטפלים לי בסדר. אתה יודע כי מטוסי חיל האוויר הישראלי עשו מעשים ברברים רבים נגד הערבים. והיום בשעה שנפלת בשבי המצרי, מהי הרגשתך? מה היית מצפה שיחצו אליך בעת שתיפול בשבי המצרי? קודם כל אני נדהמתי שהצליחו להפיל אותי. מטוסי חיל האוויר המצריים. ואני עד עכשיו אני רואה שמטפלים בי יפה כמובן. האם אתה עדיין מדמיין לעצמך כי יש אלימות אווירית לחיל האוויר של ישראל? אני חושב שלא. איפה נולדת? אני בישראל. ביחד. איפה אתה גר בישראל? בקריית אונו. נולדת בישראל או מחוץ לישראל? בישראל. הורים שלך, האב והאם, הם עולים? אחד עולה ואחד לא. האמא היא תושבת הארץ. האבא הוא עולה. אתה נשוי? אני נשוי. יש לך ילדים? לא, בדרך. האישה בהיריון? כן. האם היית מדמיין לעצמך שיעלה בידי הכוחות המצריים לעבור תעלת ברית מזרחה באותה יעילות או באותו כושר קרבי מועיל ויעיל? לא, אני לא חושב. תודה רבה. תודה רבה לכם.